אחד הדברים החשובים ביותר שיכולים לתת לכם אינדיקציה להתפתחות הילדים שלכם ולצורה בה יתפתח המוח שלהם הם הרפלקסים הפרימיטיביים שלהם. לא מדובר ברפלקסים המוכרים של הרגל הקופצת למגע פטיש בברך, אלא בסדרה שלמה של רפלקסים השייכים לשלב הראשון בהתפתחות שלנו, עוד בהיותנו ברחם. חשבתם פעם איך זה שכל התינוקות בעולם עוברים את אותם השלבים בשנה הראשונה? מתהפכים, מרימים ראש, עולים על 4, זזים אחורה, זוחלים קדימה, אחר כך נעמדים עם עזרה ולבסוף הולכים לבד. כל זה בלי שהם קראו ספר הוראות או ראו אפילו סרטון יוטיוב על זה. הם עושים את זה כי יש להם תוכנה כזו שמריצה את זה באופן אוטומטי. הגוף שלהם מגיב לגירויים מסוימים על ידי תנועות מסוימות. ככה הם מתהפכים, זוחלים ולבסוף הולכים. אנחנו יודעים לזהות יותר מ-20 רפלקסים כאלה אצל תינוקות, אבל הדבר החשוב ביותר שאתם צריכים לזכור הוא, הרפלקסים האלה שייכים לגיל ההתפתחות של גיל שנה. הם צריכים להיעלם אחר כך. אני אראה לכם כמה רפלקסים לדוגמה. הנה דוגמה לרפלקס שנקרא ספיינל גלנט. מעבירים את האצבע על גב התינוק בצורה כזו, והתינוק מקמר את הגב. זה לא סתם דקדוק, זו תגובה מאוד מסוימת לגירוי מאוד מסוים. עוד רפלקס לדוגמה, רפלקס הסייף, או באנגלית ATNR, Asymmetric Tonic Neck Reflex. כאשר ראש התינוק מופנה לצד, הידיים והרגליים של אותו הצד ייפתחו והצד הנגדי מתקפל. עוד רפלקס מוכר הינו רפלקס הפלמר. כאשר מכניסים אצבע לכף היד של תינוק, האצבעות ייסגרו. והנה דוגמאות לרפלקסים שראיתם, אבל בילדים בוגרים. הנה רפלקס ספיינל גלנט. וזה ה-ATNR. וזה רפלקס הפלמר. עכשיו תגידו, מה הביג דיל? אז כמו שאמרתי קודם, הרפלקסים האלה צריכים להיות בשנה הראשונה ואחר כך להיעלם. כדי להבין מה הביג דיל כאן, אני צריך לזרוק עליכם דקה של נורולוגיה. אז שבו. מוכנים? יופי. המוח האנושי מתפתח מלמטה למעלה. האזור הראשון שעובד בשנה הראשונה לחיים הוא גזע המוח. גזע המוח מכיל את הפונקציות הבסיסיות הנחוצות לנו לחיים. נשימה, דופק, תנועות עיניים ושליטה במערכות האוטונומיות שלנו. זהו המוח הפרימיטיבי שלנו, וככזה הוא אחראי להישרדות שלנו כבני אדם. גם הרפלקסים הפרימיטיביים נמצאים שם, ומשם הם פועלים. בהמשך שנות ההתפתחות שלנו, הרפלקסים אמורים להיעלם והאזורים שלהם בגזע המוח צריכים להפוך שקטים, בכדי לפנות מקום למערכות מורכבות יותר להיכנס לפעולה. כך אנחנו מסוגלים לפתח שליטה בגוף שלנו ובמחשבות שלנו. הרפלקסים הפרימיטיביים נחשבים לאבני היסוד להתפתחות מוטורית, קוגניטיבית ורגשית תקינה. אז אם הם נשארים פעילים מעבר לשנה הראשונה, הם משאירים את המוח לעבוד על תוכנה ישנה. בזמן שהוא מנסה להתעדכן וללמוד דברים חדשים, הם מפריעים למוח העליון לנהל פעילות שוטפת, וכל הזמן חוטפים את פעילות המוח, משאירים אותו קצת יותר בתוך גזע המוח, באזורים ההישרדותיים שלו. כמובן שזה משפיע גם על המערכת הרגשית של הילד, על כך אני ארחיב יותר בסרטון אחר שנקרא הילד לא פנוי רגשית ללמידה, אבל מה שחשוב הוא שהבנתם את החשיבות של הרפלקסים הפרימיטיביים. אם אתם רוצים לבדוק את הילדים שלכם, אתם יכולים לעשות זאת אצלכם בבית, בזמנכם החופשי וללא עלות. אני הכנתי סדרה שלמה של סרטונים לבדיקה ביתית, והעליתי לאתר. כתבו את המילה בדיקה בתגובות ותקבלו קישור לבדיקה בהודעה חוזרת. להתראות.